רדיו 205 FM, תמיד איתך, בכל מקום, בכל שעה. שלום לכולם, אנחנו מרדיו 205 FM, שידור ישיר. השעה כרגע היא 9:33. אנחנו פה בסדר מיוחד על שלושת החטופים. אנחנו גומרים פה בסוף עצוב 18 ימי חיפוש, ו18 ימים ביום ה-18, זה היום הכי עצוב לכולנו. שלושת גופות החטופים אותרו באזור חברון, באמת ללא רוח חיים. אנחנו מיד עוברים לכתבה. הבשורה הקשה מכל, יותר משבועיים לאחר שנחטפו בגוש ציון, איתרו כוחות צבא את גופותיהם של גלעד, שער, נפתלי פרנקל ואייל אפרח באזור חרבת ארנבה. הרמטכ"ל הגיע לזירה. הערב הקבינט התכנס לדון חירום בנושא. מדינה שלמה התפללה שהם יחזרו הביתה בשלום, אבל הערב התקווה נגוזה. גופותיהם של גלעד, שער בן ה-16 מתלמון, נפתלי פרנקל בן ה-16 מנוף איילון ואייל אפרח בן ה-19 מאלעד. שלושת הנערים שנחטפו לפני יותר משבועיים בגוש עציון אותרו היום בחרבת ארנבה, בחרבת ארנבה צפונית לעיירה חלחול באזור חברון. כוחות נרחבים של צה"ל ושב"כ התפרסו באזור והרמטכ"ל הגיע לזירה. הקבינט המדיני ביטחוני צפוי להתכנס לישיבה מיוחדת בשעה 9:30 ולדון בנושא. שלושת הגופות נמצאו בשעה 6 בבוקר לא עמוק שנחפר על ידי החוטפים בוואדי שבין הכפר בין כחיל לחלחול. על פי הערכה הנערים נורו זמן קצר לאחר חטיפתיהם כחלק מתוכנית מוקדמת של החטופים. אלו תכננו על פי אותן הערכות להרוג את החטופים שיצליחו להיכנס למכונותיהם ואז לשאת ולתת על הגופות במועד שאותו הם יבחרו. בכפוף לכך הם לא שיגרו דרישות לעבר ישראל, חלק מדפוס פעולה פני לחמאס ביהודה ושומרון. שער, פרנקל ואפרח נחטפו כשעלו על טרמפ באזור גוש עציון. על פי הודעת השב"כ, מרואן קוואסמה בן 29 ועמר אבו עיישה בן 33 מחברון, שני מחבלים פלסטינים חמאס שריצו תקופת מאסר בכלא הישראלי בעבר, ושני המעורבים העיקריים בחטיפה. מאז האירוע התנהל מצוד אחר השניים, אך מאמצי מערכת הביטחון לא הובילו עד כה לאיתורם. על פי הודעת השב"כ, לאחר איתור הגופות בשעות אלה מתבצעות חקירות בשטח ונמשכות סריקות באזור. הארגון ממשיך במאמצים המודיעיניים והמבצעים ללכדו כל המעורבים בפיגוע, ובכלל זה שני מבוקשים החשודים כחוטפים ורוצחי הנערים. כן, אז באמת נפתלי פרנקל, גלעד, שער, אייל אפרח, הגופות שלהם נמצאו בין חלחול לבית כחיל. מאוד ערב עצוב לכל בית ישראל, ערב עצוב באמת, אפשר להגיד קדיש עליהם בבית כנסת. מבצע שבוע אחים לאיתור הנערים וחוטפיהם יצא לדרכו זמן קצר לאחר האירוע. כוחות רבים סרקו שטחים סמוכים, הפעילו אמצעים מיוחדים ועצרו עשרות פלסטינים בתקווה לדלות מידע על הפעולה. ראש הממשלה ובכירי מערכת הביטחון הצהירו ללא הרף כי הפעולות מתבססות על ההנחה כי הנערים עדיין בחיים. אולם הערכות ביטחוניות אחרות שהתבססו על מקרי עבר ועל ניתוחי דפוסי פעולה חבלניים גרסו שורה תחתונה פסימית יותר. פעולה משולבת של צה"ל והשב"כ הובילה את הכוחות בשטח לאתר מציאות הגופות. אלו התמקדו כבר לפני יותר משבוע באזור הכפר בית כחיל ובוואדי. האמור בעוד שילוב של ממצאים מזירת החטיפה ומידע מודיעיני אחר הוביל למסקנות על זהות החטופים. אזור מציאת הגופים הערב היום הם נמצאו. אז תארו לכם מה היה קורה היו מוצאים אותם יום לאחר חטיפתם. וכן, פשוט זה קרה
ב-10:30 השלושה עלו על מכונית בטרמפיאדה ביתיה המערבית של אלון שבות. ב-10:25 אחד החטופים התקשר למוקד המשטרה ולחש, נחטפנו. השוטרים לא התייחסו לקריאה ברצינות הדרושה, למרות שערכה יותר מ2 דקות. המפכ"ל יוחנן דנינו כינה זאת כשל חמור ביותר. פשוט אנחנו אומרים לכל משטרת ישראל, תיקחו כמעט אבל כל דבר ברצינות, גם אם זה ילדים מתקשרים. כי הכל יכול להיות אמיתי. הכל יכול להיות אמיתי. בהמשך הכתבה אנחנו נצא לפרסומות ואנחנו נחזור עוד כמה דקות. תודה. רדיו 205 FM, תמיד איתך, בכל מקום, בכל שעה.